תפוחי אדמה דקים אפויים בתנור, בקלי קלות ויש לכם מנה מאוד טעימה. נסו ותהנו. אני לוקחת תפוחי אדמה, קילפתי אותם, עכשיו אני חותכת דק דק. ממש דקים, אם יש לכם סכין טובה, זה הזמן, אני מנסרת. בסכין חדה מיוחדת של מטבח מקצועי, זה יהיה לכם הרבה יותר קל. אני אוהבת סכינים כאלה. אז כמו שאמרנו, חותכים כמה תפוחי אדמה שרוצים לפי המנות. מאוד מאוד דק בצורה הזו. עכשיו מסדרים את תפוחי אדמה, אז ככה שמאוד שהם דקים, אז אחד ככה חופף על השני. בצורה הזו ממלאים את כל התבנית. מסיימים למלא את כל התבנית, אחר כך אנחנו שמים קצת תבלינים ואופים. לאחר שסידרנו את תפוחי האדמה בתוך התבנית, אני לוקחת מלח ומפזרת קצת מעל. פלפל שחור גרוס או רגיל. עכשיו, אני לוקחת שמן זית קטית מעולה ואני מזלפת ככה בנדיבות. אפשר גם למרוח עם מברשת מי שרוצה. זהו. עכשיו מה שנותר לי פשוט זה לפזר רוזמרין. יש לי כאן ענף של רוזמרין טרי, אפשר לוותר, אבל לפי דעתי זה מוסיף המון. אם יש לכם אולי אורגנו טרי או אורגנו יבש, גם ניתן, או טימין קצת לשים, זה ייתן לכם טעם טוב, או ניתן גם לוותר על זה. אז ככה, מחממים תנור לחום מאוד גבוה של 220 מעלות ואופים את תפוחי האדמה עד שהם זהובים, וכמובן שהם צריכים להיות רכים, אבל כמובן שזה מקבל מין קריספיות כזאת ככה בשוליים, קריספיות טעימה. זהו, יש לכם תפוחי אדמה מאוד טעימים בקלי קלות. תפוחי אדמה דקים אפויים בתנור, בקלי קלות ויש לכם מנה מאוד טעימה. נסו ותהנו.